אני רוצה שתגידי לי. הנה, בדיוק. כולם מתעניינים ביוקר המחיה. כמה עולה קורנפלקס? אני לא אוכלת קורנפלקס. טונה, מוצר בסיסי ופיקוח, עוד מעט עלייה של 25%. לא קונה את זה. את לא קונה? לא. בוא תגיד לי, אתה כשר המשפטים, האם אתה יודע כמה עולה חלב? לא. כמה עולה הגבינה? האמת שאני לא יודעת. איזה לך תינוק, כמה עולה חבילה שיטולים? את יודעת מי ממונה אצלנו בבית, את רכישה. מה, זה אומר שאת לא יודעת. וחצי, לא, אני אמרתי בצורה מפורשת, אני לא יודעת. אני לא אוכלת קורנפלקס.